שר הבריאות, ניצן הורוביץ, בוקר טוב לך, אדוני. בוקר טוב לכם, בוקר טוב. תראה, אני אגיד לך מה, אני מוכרח להגיד לך שאני בסוג של מניה דיפרסיה כזו. הוא אומר, 1380, אני מיד נכנס לדיכאון. הוא אומר לי, 60 חולים קשים, אני אומר, אוקיי. נכון. בסדר. אגב, קודם כל, אני חייב להגיד, שני אנשים יושבים, 1380 איש יושבים בבית ועושים אפצ'ו יומיים. בסדר, לא נמות מזה. תראה, לא, אני פשוט חיכיתי פה לרעיון ושמעתי את קודמי כאן, ופשוט זה מדהים איך האנשים האלה ששנים היו בשלטון ובכלל לא העלו בדעתם את האפשרות שיהיו באופוזיציה, הם עכשיו חודש באופוזיציה וכבר הם כל כך מתוסכלים וכל כך מתפוצצים. אולי זאת הצלחתכם הגדולה של כאלה. אתה יודע כמה שנים אני הייתי באופוזיציה? שיתקררו קצת באופוזיציה, זה בסדר, חילופי שלטון זה דבר בריא, ביבי והליכוד, ולא יקרה להם שום דבר, תאמין לי. אז אמרת, עכשיו כן. הפוליטיקה בצד, בואו נדבר כן. על קורונה. תראה. יש התפרצות, המספרים כן. של המאומתים הוא גבוה. מה אתם עושים כדי לבלום את זה? תראה, האסטרטגיה שלנו היא מאוד ברורה, וזה חיים בריאים לצד הקורונה. לצד הקורונה. אנחנו מסתכלים על מספר המאומתים, כמו שאמרת, אנחנו מסתכלים גם על מספר החולים קשה, גם על מספר המונשמים, אנחנו מסתכלים על העומס בבתי החולים, ואנחנו מסתכלים גם על הפגיעה במשק. אנחנו לוקחים את כל השיקולים האלה ביחד, וכן, נכון, בגלל שיש לנו עכשיו חיסונים, ואנחנו לא במצב שהיינו לפני שנה, אז במצב הנוכחי, אולי לפני שנה, כבר היו אולי, לא יודע מה, מטילים סגר, אינני יודע. אנחנו לא עושים את זה, כי אנחנו במצב אחר, ולכן... לא, רגע, ולכן, לא עושים ולא תעשו, בוא, כדי שהמילה הזאת סגר, לא, תשאר לא. או, לא, או שנוריד את המשוכן. אנחנו לא מדברים על זה, כי אנחנו לא רוצים סתם להפחיד אנשים ללא בסיס. יש לנו אסטרטגיה של חיים לצד הקורונה, כמה שיותר בריאות. אבל המנכ״ל שלך אמר שסגר הוא על השולחן. אז זה על השולחן. לא איזה... וגם בקבינט שמעתי את זה, קבינט תראה, זה כל השרים נורא... אומרים, אולי בחגים נעשה סגר. זה נורא היפותטי, ואני לא אוהב לה סתם לעשות היפותטיות ולהפחיד את הציבור. אנחנו רוצים להפחית את התחלואה, אנחנו לא נגיע לאפס תחלואה, לכלום, קורונה, אתה יודע, באוסטרליה על 4 מאומתים סוגרים עיר. אנחנו לא נהיה במצב הזה. מצד שני, אנחנו גם לא נהיה במצב מופקר של כל מיני מדינות אחרות שהם מורידים מסכה ואומרים לא נבדוק בכלל, ואין קורונה. בריטניה זאת הפקרות, אתה אומר. תשמע, אנחנו צריכים לנהוג באחריות, אבל אחריות היא לשני הצדדים, גם כלפי מספר החולים, כדי שלא תהיה פה התפרצות יותר מדי גדולה, אבל גם כלפי שגרת החיים והעסקים והלימודים והעבודה, ושלא תהיה פה אבטלה, ושעסקים שרק עכשיו התחילו, תרבות למשל, מסעדות, ספורט, דברים של קיץ, של ילדים שהיו שנה בבית, אנחנו לא יכולים לסגור אותם בצורה כזו. אז בוא רגע נעשה אישור קו לגבי הקבינט הקרוב, כי יהיו כל מיני דיווחים כאלו ואחרים. על מה תמליצו בישיבת קבינט הקורונה הקרובה? אנחנו נדון בישיבת קבינט, נדון בסיפור נטבג, שפה יש אפשרות ל... איך הייתי אומר, יותר, לעשות את הכללים יותר פשוטים ביחס למדינות השונות, אני יכול לפרט אם תרצו, ונדון בסיפור הפעילות של אירועים, אני לא אומר הגבלות, הגבלות, אני לא, לא אומר אבל הגבלות, נשמע... אני אומר בדיקות. אבל את הציבור זה נורא מעניין, כשאתה אומר כן, נטבג, אתה אני... אומר מה? חובת בידוד לכלל השווים, כולל מחוסנים ומחלימים? אז זה בדיוק אני אסביר. אנחנו, אני חושב שהכוונה היא, ושוב זה דיון, כי יש פה גם הערכות, לחלק את המדינות לשתי קבוצות. קבוצה אחת, מדינות מאוד מסוכנות שיהיו אסורות בטיסה בכלל. השבוע הוספנו למשל את ספרד וקירגיזיה. כלומר, לאחד בין רשימת המדינות באזהרת מסע, באזהרת מסע חמורה, לרמת סיכון מרבית בעצם. כן, אני הייתי אומר את זה ככה, לעדכן את מדינת, רשימת המדינות האסורות באמת בטיסה. והקבוצה השנייה, שזה כל שאר המדינות, שיהיה בידוד למי שחוזר מהם, כדי שנוכל לעלות... אבל לא לכל המדינות. מה? אבל לא לכל המדינות. לא, הכוונה היא לכל מי שחוזר מחול, שיהיה בידוד לתקופה מסוימת, כן? כדי שנוכל לאתר הדבקות... יהיה בידוד מלא או בידוד מקוצר? שוב, אני אומר, בוא, אנחנו לא פה בקבינט, נדון בזה. זה דיון שהתחלנו אותו כבר לפני כמה ימים, והוא דיון מורכב. כי כמו שאמרתי, יש לנו מצד אחד את הרצון לעצור תחלואה, לתפוס וריאנטים חדשים כשהם מגיעים, מצד שני, אנחנו לא רוצים לסגור את נטבג ולא נסגור אותו, ואנחנו לא רוצים פגיעה גדולה מדי בתיירות ובתעופה. מחוסנים ומחלימים. תבין, נכון. עכשיו, בדיוק, השיקולים כאן הם מורכבים. אבל רגע, למה אתם משחקים? זה דבר מעניין. זאת אומרת, אנחנו בהחלט בסיטואציה שונה, עם אנשים מחוסנים, רוב ישראל מחוסנת, וגם אנחנו יודעים יותר, וגם הטיפול יותר טוב, הרבה דברים שמשתנים.
מצד שני, יכול להיות שאתם אומרים לעצמכם, תראו, אנחנו מסתכלים כל הזמן על בריטניה ועל מספר המתים והחולים קשה. ובזמן שזה נשאר במספרים יחסית, צריך להגיד, 60 חולים קשה למדינה של 9 מיליון. לא, זה אצלנו. אצלנו אני מדבר. שם המספרים. בוודאי, אני מדבר אצלנו. נכון. 60 חולים קשה ביחס של 9 מיליון, עם כל הכבוד להיסטריה שלי, אני יותר היסטרי ממך, וואלה, זה לא מספר שאי אפשר להתמודד איתו. וגם אם זה יימשך ל-70, זה עדיין לא היסטרי, לא צריך לסגור את המדינה. נכון. השאלה היא אחרת. למשל, אומר חבר הכנסת קץ כאן לפניך, למה אנשים צריכים לעמוד 3 שעות בשמש כדי לעשות בדיקות? המערך הזה קיים. כי אנחנו... אבל אתם לא מפעילים אותו. כי אנחנו מפעילים אותו, ואני כבר הוריתי להכפיל אותו, ומסוף שבוע קרוב זה גם הכל יעבוד בשישי ושבת, מה שלא עבד קודם. ולא, למען ההגינות, אטילה צריך להגיד שכבר אתמול המצב היה הרבה יותר טוב לעומת שלשום מבחינת הפריסה, גם בפריפריה, וגם בכיכר רבין המצב היה הרבה יותר טוב. אבל לא יהיו, אתה אומר. זה כמו שהיו בהתחלה, אמרו, יש תורים בנתב"ג לבדיקות, עכשיו אין תורים בנתב"ג בבדיקות, חיסלנו את העניין. עכשיו, בדיקות, בגלל שיש הרבה יותר אנשים שבאים להיבדק, אז היה שלשום עומס גדול, פתרנו את הבעיה, פתחנו המון עמדות חדשות, ולא היו תורים. אבל אני רוצה לשאול אותך דווקא לגבי בדיקות המהירות, כי באמת בעניין הפריסה של פיקוד העורף עשיתם עבודה לא רעה בכלל ביומיים האחרונים. מבחינת הבדיקות המהירות, לאן זה הולך? אנחנו ראינו פעם אחר פעם בעבר שהמערך הזה פשוט כשל, לא עבד כמו שצריך. אנחנו יודעים שאם אנחנו הולכים לשגרת קורונה, בעצם אנחנו נצטרך להיבדק הרבה יותר באופן תחוף. איך תקים את המערך הזה? לגמרי, אתה צודק. אני לא מבין למה זה לא קרה בשנה וחצי האחרונות, בדיקות מהירות, זה דבר נורא פשוט, אתה שם שולחן, עמדה כזאת, שמשייה, לא משנה מה. לא, אבל מחר אתה שמח, זה כבר המשמרת שלך, זה לא... אז עכשיו אנחנו עושים את זה. אני חושב שכבר בשבוע הבא יהיו עמדות של בדיקות מהירות בכל הארץ, בפריסה, לדעתי, בשיתוף מגן דוד אדום, אוקיי? וזה יקרה מיד. יש לנו עניין של תקצוב של הדבר הזה, אבל זהו, זה ייפטר, זה נפטר. אני לא מבין, באמת, כשר בריאות שעכשיו אני בתוך העניין, למה עד עכשיו זה לא קרה, אנחנו נעשה. שר הבריאות, למה אתם לא מחזירים את התו הירוק? אנחנו... זה, יש בזה המון היגיון גם. כי הוא בעצם מכניס אנשים לתודעה של חייבים להתחסן. זאת אומרת, זה לא ממש פוגע במשק, וזה גם עושה דברים טובים. אז למה לא להחזיר את התו? אנחנו היום נדון בזה בקבינט. אתה תדרוש להחזיר את התו? אנחנו לא דורשים. לא, אנחנו... אתה שר הבריאות. אנחנו דנים בזה. אנחנו דנים, אנחנו רוצים... לא, זה פלורליזם מופלא ונחמד, אבל אתה שר הבריאות שאומר, אוקיי, אני חושב עם הראש שלי, מה אני צריך להשיג? אני צריך להשיג מחוסנים, אני צריך להוריד את התחלואה, אני צריך לדרוש משהו מהשרים. אנחנו כבר מתחילים מזה. מחר נכנסות לתוקף ההוראות לגבי אולמות השמחות, חתונות, בר מצוות. אז נראה שוטרים בכניסה לאולמות האירועים? שוטרים, פקחים, איך זה יחף בדיוק? אני לא חסיד גדול של בכל מקום לשלוח שוטר, צריך גם שאנשים יבינו, האחריות היא קודם כל על בעל האולם, לבדוק שמי שנכנס הוא מחוסן. אנחנו רואים עניין נדבק שאתם מטילים את האחריות על הציבור, הוא לא תמיד נשמע כל כך, אתה יודע. כן, אבל מצד שני, אין לי שוטרים, וזה לא אני, זה שר הבט"פ שאחראי על האכיפה של כל הסיפור הזה, אין שוטרים לשלוח לכל אולם ולכל שמחה. אם אנחנו נדע שיש איזושהי הפרה, אנחנו בהחלט נטפל וגם ניתן כנס, אבל גם אני קורא לאנשים, ההנחיות האלה לא נועדו סתם להטריד את הציבור, זה נועדו להגן עליו. אנחנו לא סוגרים את האולמות, אנחנו לא מגבילים אירועים או מגבילים תפוסה, לא, לא. הפעילות היא חופשית. אנחנו רק אומרים שבכניסה מחוסנים, מחלימים או בדיקה שלילית. בוא נדבר רגע על חיסונים. צפוי להגיע משלוח בקרוב, מה מהבחינה הזו? מתי יש הערכה לחיסון שלישי? האם... אתם מכוונים לשם? כן, לגבי השאלה הראשונה שלך, כן. המשלוח מפייזר, אנחנו נקדים אותו כבר לשבוע הבא, של 200,000 חיסונים. זאת אומרת, נקבל אותו כבר בשבוע הבא. זאת אומרת, שיהיה לנו רצף חיסונים מלא. זה מהסכם דרום קוריאה או הסכם אחר? לא, לא, לא. זה מול פייזר. כי אנחנו רוצים להבטיח שתמיד יהיה פה מלאי חיסונים גדול לכל מי שירצה להתחסן. אבל לא אופוזיציה נתניהו. הוא מפרסם אחת ל3-4 ימים... סרטון שהוא אומר, תביאו עוד מיליוני חיסונים, תביאו עוד מיליוני חיסונים. האם יהיה מחסור? האם אתה יכול להגיד לציבור שזה... סתם דמוגוגיה מטופשת. יש מלאי חיסונים רב, יש לנו מאות אלפי חיסונים ברגע זה על המדף. כל מי שרוצה, ואגב, אני אומר, זה אחד הדברים שאפשר לעשות כדי להילחם במגפה באופן יעיל, להתחסן. זה דבר שאנחנו מעמידים אותו לרשות הציבור, בהרבה מדינות אין את זה בכלל. מדינות מחכות שנה לחיסונים שאצלנו הם... אז מתי, אסר הורוביץ, מתי אזרחי ישראל, האם אתה יודע להגיד כבר עכשיו או להאריך,
יקבלו מנת דחף של החיסון. אני לא רוצה להאריך, כי זה לא עניין של הערכה. זה עניין של החלטה מדעית. מנכ"ל משרד הקודם העריך שזה יהיה באזור אוקטובר. אתה עומד מאחורי הערכה הזו? לא, רק שתהיה החלטה רפואית מדעית. זה לא עניין פוליטי, זה עניין שאנחנו צריכים לבדוק אם זה יעיל, אם זה בטוח ואם זה נכון. אבל אם תתקבל החלטה, אם תתקבל, לא יהיה מחסור של חיסונים. בשום אופן, יש לנו מלאי חיסונים, ואם תתקבל החלטה מאיזושהי סיבה, שוב, אני אומר, זה לא שהיא מתקבלת. כן. תתקבל רק מבחינה רפואית. אבל אם היא תתקבל, יהיה לנו מלאי חיסונים, לא צריך לדאוג בכלל. שהתחסנו כאן לפני אישורים רגולטוריים של הרשויות באירופה, בארצות הברית, כלומר שמשרד הבריאות, כמו שראינו שהוא עשה למשל מדוכי החיסון, ייקח החלטה שונה מההחלטה שיש בעולם בעצם. תראה, גם ההחלטות שאנחנו מקבלים, יש לנו מומחים שלנו. ברור. יש לנו צוות מגפות עם טובי המומחים, שאגב הם ברמה בינלאומית. רק שתהיה המלצה רפואית חד משמעית, נעשה את זה, לא לפני. יכול להיות אולי אפילו לפני אישור FDA. אני לא יודע להגיד לך, אנחנו בדרך כלל גם רוצים לעשות את זה בתיאום עם מה שקורה בעולם, אבל היות ואנחנו ראשונים, ואנחנו המדינה עם שיעור ההתחסנות הכי גבוה בעולם, אז גם חלק מהדברים, אנחנו בוחנים אותם לפי מה שקורה פה. אבל באמת, זה נורא חשוב לי... אגב, לא חזרת בקמפיין איך להתחסן. שנייה, זה נורא חשוב לי, כי הציבור חייב לדעת שסיפור החיסונים הוא אמין בצורה, וזה אנחנו עומדים על זה. אנחנו לא נכנעים ללחצים, לעשות מהר מדי, לדלג על תהליכים, זה הכל מדעי ורפואי ב-100%. אבל שר הבריאות, למה אתם לא יוצאים בקמפיין חדש שאומר לכו להתחסן? הרי יש מיליון איש פלוס מינוס שעדיין לא התחסנו במדינת ישראל, וכל המומחים אומרים שאם אנחנו נחצה את המספר הזה, בעצם ישראל תהיה בחיסון עדר כזה או אחר. אתה מאוד צודק. למה אתם לא יוצאים לקמפיין? אתה מאוד צודק. יש לנו קמפיין כזה, ואנחנו נגביר אותו. אתה מאוד צודק. תראה, באוכלוסיות המבוגרות הגענו כבר ל-90% ויותר. אני חושב שדי מצינו את הפוטנציאל, אבל בגילאים הצעירים, לגמרי. ואנחנו, גם כבר בימים הקרובים, אתם תראו את התוצרים החדשים של קמפיין שנועד להגביר את המודעות לחיסונים. לכן בגלל זה היה חשוב לי להדגיש קודם שהדבר הזה נכון ואמין מבחינה מדעית, ושאנשים לא ישימו לב לכל מיני פייק ניוז. אני האחרון שרוצה לפגוע או להזיק, אנחנו עושים רק את הדבר הנכון על פי המלצת טובי המומחים. אבל שרת החינוך, שיושבת איתך אולי כתף אל כתף לעתים בישיבת הממשלה, היא לא מאמינה למומחה משרד הבריאות. לא, אני לא רוצה להיכנס לזה, אני יכול להגיד... חייבים להיכנס לזה. לא, אני לא רוצה להיכנס לזה. היא אחראית על מיליוני ילדים שיבואו באחד בספטמבר בשערי בתי הספר. במידה רבה גם משרד הבריאות עכשיו. אני לא נכנס לעניין הזה, אני ישבתי אתמול עם שרת החינוך, אני דיברתי... הייתה סולחה? סוג של סולחה? בוא, לא היה סולחה, כי גם קודם לא הייתה, איך אומרים... לא היה ברוגז. פאודה, אני יודע מה להגיד. לא, אבל ישבתי איתה ודיברנו על פתיחת שנת הלימודים, והיחסים בינינו טובים, ואנחנו מתואמים בעניין הזה, ושנת הלימודים, ופה זה עוד דבר שחשוב לי להדגיש, אנחנו נעשה הכל כדי ששנת הלימודים תיפתח כסדרה. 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 אני רוצה לשאול אותך קודם רגע, אתה יודע, אתה אומר שיחסים טובים, זה לא נראה כך מהצד, אנחנו מכירים כמובן את הדרישה של שרת החינוך שהוכחשה כמובן, שרת החינוך יפעת שאשא ביטון לפטר את דוקטור שרון אלרעי פרייס, אתה גיבית אותה כמובן, זה נראה שיש מחלוקת עקרונית, מהותית, אמיתית בין שני המשרדים. אי אפשר שבממשלה שר הבריאות ושרת החינוך יריבו אחד עם השני. לא עשינו את זה קודם וגם לא נעשה את זה עכשיו. אנחנו פועלים ביחד. אבל מה יש לנגד שרון, דוקטור אלרועי פרייס? אז שוב, אני אמרתי, יש לי את מלוא הערכה לדוקטור שרון, היא עובדת מצוינת, ואת מה שהייתי צריך להסדיר מול שרת החינוך, הזדמת... אז היא ירדה מהדרישה הזו כרגע? לא, בוא, אני לא נכנס לזה. אני אומר לך, אני והיא משתפים פעולה, כי מה שבאמת חשוב זה לפתוח את שנת הלימודים כמו שצריך. איך? יהיו קפסולות? אני חושב שהדגש יהיה בעיקר על בדיקות. בדיקות. כלומר, אנחנו... כל ילד, לפני שהוא יוצא לבית הספר, הוא אולי יעשה בדיקה בבית? אני לא יודע, אני עוד לא יודע בדיוק. אנחנו בודקים את זה, כי זה מדובר ב2 מיליון תלמידים, זה המון. ואנחנו צריכים לוודא גם שזה יהיה אמין, אבל זה בגדול הכיוון. עכשיו אנחנו יושבים בדיוק על ה... כל יום, רגע, זה מעניין. לא אמרתי, לא אמרתי שכל יום... אני מנסה לחדד. בוא, היית עיתונאי. אבל אני לא... עשר הורוביץ, בוא, תן לי צ'אנס. זה לא שאני מסתיר מכם משהו. כל העניין הזה של בדיקות עצמיות או בדיקות מהירות נכנס עכשיו ממש מחר, מחרתיים לתפעול, כן? אז אני לא יודע עוד להגיד לכם בדיוק מה המנגנון. אתה מעלה בדעתך סיטואציה שבמסגרתה תלמידים, כמה אמרת? 2 מיליון פלוס תלמידים? 2 מיליון. כל בוקר קמים, מצחצחים שיניים ונושפים לתוך המשיל הזה? קודם כל, הם מצחצחים שיניים? אז זה כבר טוב. אז הנה, זו פעולה שכל בן אדם עושה בבוקר. שר הבריאות. היא לוקחת דקה, שתיים. כן.
תראה... לא, לא שואל בגלל הטכניקה, אני שואל מבחינת העלויות, הלוגיסטיקה. אתה יודע, למשל, אני אתן לך דוגמה מדבר אחר. שאתה נכנס, נגיד, לקניון או לתיאטרון, מסתכלים לך בתיק, נכון? בודקים, פעם זה לא היה. למה עושים את זה? כי יש חשש מבעיה ביטחונית, אוקיי? זה עניין שבשגרה שאתה אפילו בכלל לא חושב עליו. יכול להיות, ושוב, נראה לי שאנחנו צועדים לעולמות האלה, שבכניסה למוסדות, בכניסה ללימודים, כן, יהיה צורך להציג בדיקה. אני מוכן לעבוד. המידע הזה חשוב להורים. איך זה הולך לראות? אבל שוב, אינני יודע. אינני יודע עדיין. כן, אנחנו מתקרבים מאוד לשנת הלימודים. אני לא יכול רוצה להגיד דברים שאני עוד לא יודע, אנחנו עובדים על זה. אני מבטיח שזה נמסור את המידע מספיק זמן לפני זה, כדי שזה יהיה בדיוק ברור. אבל אתה יכול להגיד ברור. פחות או יותר, האם כל תלמיד בישראל צריך להיבדק לפחות פעם בשבוע, לא, זה אני משהו? אני לא רוצה להגיד דברים שהם עדיין לא נקבעו. אנחנו עכשיו בודקים את המודל הנכון, איך לעשות את זה, כדי לאפשר לימודים. אתם ירדתם לגמרי מהרעיון של קפסולות, השר רביץ? אני ממה שירדתי, זה מזה, אגב, זה מצחיק אותי לשמוע פה ביקורת מנתניהו וזה, שמערכת החינוך בישראל בשנה שעברה הייתה סגורה הכי הרבה זמן מכל המדינות המפותחות בעולם. הילדים הפסידו כאן שנת לימודים שלמה, שזה דבר מטורף. אנחנו לא נגיע לזה בשום אופן. אוקיי. אבל אתה עדיין לא יודע לצייר פחות או יותר איך זה יהיה. אמרתי, זה יהיה בעולמות של בדיקות. להגיד לך בדיוק את המתווה, אנחנו עוד בדיוק עובדים על זה משרד החינוך. אבל אתה אומר, אפשר מדען הקפסולות בעצם, אתה מבחינתך... שוב, אני לא... אם יש בדיקות ואנשים עובדים את הבדיקות, אנחנו, לא, אתה צריך להבין את זה, ברור. אנחנו רוצים שהלימודים... אגב, אני באופן שלא קשור לקורונה, חושב שהכיתות בישראל הרבה יותר מדי צפופות, וכדאי בהחלט לצמצם אותם, אבל לא בגלל קפסולות של... לא, אבל בסוף, תראו, אם יש באמת בדיקות מהירות, נדמה לי, אני לא מדען גדול, אבל אם יש בדיקות מהירות שכל ילד עובר כל בוקר והוא נקי... אבל אטילה זה מערך מתוקם, אבל אני לא בטוח שיצטרכו גם כל בוקר, אני לא יודע עדיין, אני אומר, אנחנו כשנדע, שנגבש את זה... אבל זה מתגבש, אתה אומר. כן, בהחלט. בשנת הלימודים תיפתח. תיפתח. והילדים ילמדו השנה. ילמדו 100%. טוב, תשמע, אני חייב להגיד כמה שנים אנחנו מכירים, 20 שנה נגיד, אתה ואני. אנחנו הכי ותיקים פה מה שמכירים. משהו כזה. לא, ראיתי אותך בקייטונאי סוער וניסה ופרלמנטר ניסה. אתה נראה לי, ושמעתי דברים, עוד מעט אני אגיד לך גם הביקורת בממשלה, על זה שאתה לא מספיק הופך שולחנות במשרד הבריאות, שזה משרד שהוא קשה כי צריך לתקן אותו לא מעט. אז קודם כל, תתייחס לביקורת הזאת. האם אתה מרגיש שאתה עושה כבר שינויים במשרד הבריאות הזה, שהוא קצת, איך נקרא לו, מאובק? בלשון המעטה? אני לא, תראה, אני לא מקבל את זה. אומרים, שמה, אנחנו לא רואים אותו עם סכין בין השיניים, ואולי אתה רגוע מדי. הוא משרד שעבר תקופה קשה ביותר בשנה וחצי האחרונות, לא רק משרד, כל מערכת הבריאות. יש שחיקה עצומה, צריך להבין מה שעבר בסיפור הזה של הקורונה על מערכת הבריאות, זה דבר קשה ביותר. המשרד הוא סופר מקצועי, המשרד עובד מצוין, אבל כן, המשרד בעומס עצום, זה נכון, וגם מערכת הבריאות היא בעומס גדול, חוץ מהקורונה. ואני מתמודד לא רק עם הקורונה. אתם מפטרים רופאים עכשיו. לא, מה פתאום. אתם מבטלים תקנים. לא, לא, מה פתאום, מה פתאום. לא, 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 לא. כל התקנים יישארו, יקובעו, לא רק עד התקציב, אלא גם אחרי התקציב. זאת הסכמה שהגענו אליה באופן מפורש עם האוצר. זה יבוא על חשבון ההסכם הקיבוצי עתידי, אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה מבין? שנייה, אבל כמה מאות רופאים חדשים יקובעו? לא, 600 רופאים. 2,050 אחיות ו-700 עובדי משק. כל אלה יישארו בבתי חד משמעי. אטילה, צריך להגיד, הדבר הזה הוסדר, וזה דבר חיובי ונכון. לא, תשמע, אני שמעתי גם דברים אחרים מהאופוזיציה. לא, זה דבר חיובי ונכון. אם מפטרים את הרופאים, אז טוב שצד הבריאות מבהיר את הדבר. עדיין. לגמרי, זה דבר חיובי ונכון. וגם על העניין הזה נלחמתי, וזה למשל שאתה שואל, אני כן הופך שולחנות, אני לא הופך אותם בטלוויזיה מול כל מיני פוליטיקאים אחרים. אני הופך אותם איפה שצריך כדי להזיז עניינים. אז אני רוצה לשאול אותך אם אתה מרגיש שאתה מצליח להשתלט על הדברים, כי אנחנו באמת רואים שפעם אחר פעם, חלק מההמלצות, אפילו חלק לא קטן מההמלצות, לא עוברות בקבינט. המלצות שלך ושל הדרג המקצועי, וזה נראה מהצד ככה שאתם לא לגמרי מצליחים להשתלט על הקבינט הזה לעומת הקודם. קודם כל, קבינט וממשלה, יש דבר שנקרא דמוקרטיה. זה שבעבר הממשלה הקודמת דרסה את זה, והיה פה אחד שחשב שהוא מלך העולם, ועשה כל מה שהוא רוצה, בין אם זה טוב או לא בטוב, והכל למען האינטרסים המשפחתיים והמשפטיים שלו. אבל עכשיו זה המשמרת שלכם, הורוביץ. למה אתה לא מצליח להעביר חלק גדול מההחלטות שנראה שיש איזשהו שיקול הגיוני מאחוריהם? אני לא מקבל את השאלה. אם תסתכל אחורה, אנחנו חודש הממשלה הזאת מכהנת, אני חושב 95% ממה שאנחנו קידמנו גם כבר קורה. לעומת זאת, הרבה דברים שדיברו עליהם בממשלה הקודמת, למשל נטבג, עד שאנחנו לא באנו וקבענו איסור ואכיפה על מדינות מסוכנות, אנשים פשוט טסו חופשי, נגיד לרוסיה.
נסו, חזרו, אף אחד לא נתן שום כנסות, אף אחד לא פיקח, אף אחד... אתה יודע, בא בן אדם עם כרטיס לרוסיה, עלה על המטוס. אנחנו לא מאפשרים זאת בפועל. זה נכון. זאת אומרת, רגע, אבל תראה את נתב"ג, רגע, תראה את התמונות האלה בשידור ישיר. אלה אנשים שנוסעים. כן, אז אני רוצה להגיד רגע בסוגריים משהו. בזמן שאנחנו מדברים, בעודנו מדברים, פנו אליי סוכני נסיעות, והם אומרים כך, מה שאתם רואים כרגע בנתב"ג, אלה כרטיסים שהוזמנו חודשים מראש. אנשים הזמינו לחופשת הקיץ שלהם. הם טוענים, סוכני הנסיעות, וזה דבר מעניין מאוד, שיש ביטול של 80% של אנשים שהזמינו עכשיו בתקופה האחרונה, והם ביטלו בעקבות הדרישות שלכם לא לטוס לחו"ל עכשיו. אתה מכיר את הנתונים האלה? לא, אני לא מכיר את הנתונים האלה. אנחנו מאפשרים את הטיסות לחו"ל, אנחנו לא סוגרים את נתב"ג. לא מלחיץ אותך? רגע. אנחנו לא סוגרים את נתב"ג, מבחינתי זה גם דבר שהוא מעבר לענייני בריאות, אני חושב ששדה התעופה... בריאות הנפש אולי. אני אומר לך, זה גם אינטרסים נוספים, אני חושב ששדה התעופה היחיד של ישראל צריך להישאר פתוח. יחד עם זאת, אני בהחלט אומר, ואנחנו אומרים את זה כל צמרת הממשלה, שטיסות לחו"ל בתקופה הזו זה לא דבר מומלץ. אז אתה קורא היום לציבור להישאר בישראל? אנחנו כבר קראנו על זה, קראנו לזה לאורך כל הקיץ. די מצפצף. אבל אני חושב מה זה מצפצף? בוא זה בדיוק העניין. אני לא רוצה לסגור את נתב"ג, אבל אני אומר שאנשים צריכים להבין שנסיעות לחו"ל... האם הציבור מקשיב לך אבל? זו השאלה. אז אתה אמרת לטענתך שכן. לא, אני שואל אותך, האם אתה יכול להשש את הדבר הזה? אתה טענת ש-80% זה ביטלו טיסות. אבל אני לא יודע להגיד האם סוכני הנסיעות עושים עליי ספינים, או שאתה יודע נתונים... מה זה סוכני הנסיעות עושים ספינים? מה שחשוב הוא שאנשים יימנעו מהדבקה. ואנחנו רואים לפי הנתונים שלנו, שבחזרה, כי אנחנו בודקים כל אחד שנכנס לישראל, ואין אחד שיכול לעבור בלי בדיקה. ואגב, הבדיקה הזאת היא 2 דקות, ואתה יוצא החוצה. אבל אנחנו בודקים. יש לנו בבדיקות שלנו יותר מ-100 מאומתים ביום שנכנסים, שאנחנו עולים עליהם בנתב"ג. זאת אומרת שהמספרים האמיתיים הם כנראה יותר גבוהים. זאת אומרת שנתב"ג הוא כן פתח לתחלואה. אז עכשיו אני אומר, אנחנו לא נסגור את נתב"ג. אמרת שאתם יודעים את כל מי שנכנס, יש יותר ממה שאתם יודעים? אנחנו מעריכים, כי גם לפעמים שבן אדם יוצא בבדיקה שלילית, אחרי כמה ימים הוא מפתח את המחלה. ולכן אנחנו לא נסגור את נתב"ג, אבל אנחנו כן נרחיב את רשימת המדינות שאסורות בנסיעה, ומדינות אחרות אנחנו נקבע... מה לגבי מקרים חריגים? כמו שאמרנו, אנחנו נקבע חובת בידוד. מה לגבי מקרים חריגים? כי אנחנו יודעים שלמשל בן אדם שטס נופש בטורקיה, הוא לא בן אדם שטס למרבה הצער להלוויית אמו בארצות הברית למשל. אז מה, איך ועדת החריגים תפעל במקרים הללו? ברגע שאם זו תהיה, אם זו מדינה שאסור לנסוע אליה, אז אסור לנסוע אליה, אלא באישור ועדת חריגים. ואנחנו נותנים הרבה אישורים כאלה, למשל לצרכים מדיניים, לצרכים בריאותיים, לצרכים משפחתיים, יש. אבל צריך לפנות לוועדת חריגים, ואנחנו בודקים כל בר. יש סיכוי לחזרה באיזושהי קונסטלציה של ההוראה, הנחיה, למסכות בחללים פתוחים, במקומות צפופים? אתם שוקלים את זה, אתם מדברים על זה, כי אנחנו מבינים ש... עכשיו לא, ההנחיה היא לגבי מקומות צפופים. זה עלול להגיע לשם? תראה, אני לא יודע, כי אנחנו מסתכלים על מה שאנחנו החלטנו לגביו. וההחלטה כאן לגבי מסכות היא לא המלצה, אני רוצה להסביר. היא חוק. היא חוק. והוא נושא כנסות למי שמפר אותו. עכשיו, זה נראה לכם דבר פשוט, המסכה הזאת, כן? אבל זה מסתבר הדבר הכי יעיל שיש, יחד עם חיסונים, למלחמה במגפה. אז כרגע מסכות בחללים פתוחים לא על הפרק בכלל, אתה אומר. לא, אבל אני אומר, מה שכרגע על הפרק זה מסכות בחללים סגורים. ואני רוצה להגיד, בעניין הזה, יש, מתחילה אכיפה, כן. אני רוצה להגיד, וכאן יש לי ביקורת, גם ביקורת כלפי הממשלה, אני חושב, אני אומר את זה, שהאכיפה איננה מספיקה. אני אומר את זה, הנה. האכיפה לא מספיקה. האכיפה לא מספיקה. אני אומר, האכיפה לא מספיקה. אני רוצה שתהיה יותר אכיפה, אני גם רוצה שהציבור יבין ויפנים את העניין הזה. זה דבר שהוא מאפשר לכל עסק לפעול, לכל פעילות להתקיים. מה זה לשים מסכה? רק לחדד, כלום כרת. ושום דבר. אם האלטרנטיבה למסכה הזאת זה לסגור פעילות, חבל. לגמרי. חבל. אבל רק לסכם את הנקודה הזאת, מסכות בחללים פתוחים כרגע לא על הפרק. לא על הפרק. מה שקיים כיום זה מסכות בחללים סגורים, זה אכיפת בידודים למי שצריך לעשות בידוד, זה חיסונים, וזה הידוק הפיקוח בנתב"ג. אבל אני חייב להביא לידיעתך עוד כמה דברים. יש לי מלא שאלות, אתה יודע, זה פתאום, זה רעיון הכי ארוך שקיימנו אי פעם עם שר באולפן וויינט, נראה לי. אנחנו עוד מעט נצטרך זה, כי אני יש לי... יש לך גם עוד דברים, אתה אומר. יש לי. לא, אני אתן לכם דוגמה מה, אנחנו רוצים לעשות בהידברות, אז עוד מעט אני נפגש עם בעלי חדרי כושר,
כדי לדבר איתם על איך לעשות אצלם את הדבר הזה, בצורה שהם ימשיכו לפעול. תודה רבה. אז זה הגישה, לא, שימשיכו אל, לפעול. אל תיקח לנו את הבריכות. לפחות הפעם אל תטענו ש... לא, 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 שוב. שלך, שהדבקה שוב, עוברת בזיעה, רוצים... מה שגם שמענו בעבר. שוב, אנחנו רוצים שזה יפעל, לא לסגור. נכון. אנחנו רוצים שזה יפעל. תשמע רגע, יש לי עוד שאלה. אפרופו פרצות, התחבורה הציבורית למשל. כן. מה, אנחנו רואים אנשים, קודם כל, בלי מסכות בתחבורה הציבורית, ושניים, יש כאלה שנוחתים בישראל, עולים על הרכבת, כן. ואז נכנסים לבית. כן, אבל בעניין הזה אנחנו מודעים לזה, זה לא מושלם, אבל יש אנשים שאין להם רכב פרטי, ואני לא יכול להסיע כל בן אדם במונית נפרדת או באמבולנס הביתה, אז כן, אנחנו מודעים לזה שיש אנשים... מה אתה עושה עם זה? אז זה מה שיש. הם נוסעים, מי שאין לו ברירה אחרת, נוסע בתחבורה ציבורית הביתה, ושם הוא מחכה... הוא יכול להדביק 50 איש בדרך. אני מודע לזה שישים מסכה, אין לי בעניין הזה פתרון אחר. אוקיי? אין לי. אתה לא יכול לחייב בן אדם שהוא נדבק והוא מאומת שיעלה על מונית? לא, לא, הוא לא מאומת. הוא עושה בדיקה. הוא צריך להיכנס לבידוד עד תוצאות הבדיקה. אני לא יודע שהוא מאומת. והמאומתים מה? לא. אותם אתה יכול לחייב לעלות על... מי שמאומת הוא נמצא בבידוד בבית, הוא לא עולה על תחבורה. לא, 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 שנייה רגע. אם אתה עכשיו בודק אדם... לא, לא, אין, אין. הבדיקה, התוצאות בדיקה מתקבלות אחרי זמן. הבנתי, אוקיי. אז זאת אומרת, אתה לא תחכה בשדה תעופה יום או יומיים עד שתקבל את הבדיקה, אתה תיסע הביתה ותשב בבידוד. אומן. אתה בעד או נגד לסגור את הטיסות לאומן? לא, אמרתי, אני לא סוגר את נתב"ג, ואני פועל לפי קריטריונים של מה מסוכן ובידודים. זה לא יהיה מסוכן? שוב, אני אומר לך, אני לא רוצה להגיד סתם, זה כל הגישה שלי. לא, כי אתמול בישיבה הצדקת את ליברמן, שהתנגד בעצם לטיסות לאומן. אני לא רוצה לזרוק סתם כותרות ולייצר פאניקה והיסטריה. תבינו, כל דבר שאנחנו אומרים, אתם ואני, בהקשרים האלה, מיד יוצר חרדות, יוצר לחץ, ואני לא רוצה לעשות את זה. אני רוצה שיהיה דברים ברורים. לכן, כל עוד לא מחליטים על דברים, אני לא מדבר על דברים שלא יחליטים. רגע, אתה בתחושה שלך, בבטן, בגץ. אתה אומר לעצמך, אומה, זה יכול להיות אירוע לא טוב שאני חייב למנוע אותו? אני לא מתייחס לפי תחושת בטן, אנחנו פועלים בצורה מסודרת. כשנחליט, נחליט. אני רוצה לשאול אותך על עניין השקיפות, טענה שעולה המון בשבועות האחרונים. משרד הבריאות בעצם לא מפרסם, למשל, את ההסכם עם פייזר, למשל, את התפלגות החולים במצב קשה לפי גילאים, למשל, את נתוני יעילות החיסון, שכל פעם צריך לעבוד מאוד מאוד קשה כדי להשיג איזה פירור מידע. כמובן, הפרוטוקולים של דיוני קבינט הקורונה, שאתה, כחבר כנסת, בעבר דרשת לפרסם אותם. למה משרד הבריאות לא מפרסם את כל הדברים הללו? קודם כל, אין לי שום בעיה לפרסם הכל. למה זה לא קורה אז? אז בוא, למשל, מספרי החולים קשה, אין לי שום בעיה, גילאים, התפלגות הגילאים בחולים קשה, אני יכול לתת לך את זה לא היום. חוסנים, לא מחוסנים. יש פשוט, בדשבורד שאנחנו מוציאים, בגרפים השונים, יש פשוט עשרות פרמטרים. אז גילאים, זה בין היתר, אני מכיר את זה. אני מדבר אבל... מי רוב החולים קשה? אגב, שנייה, עדיין, מי רוב החולים קשה? באמת, רוב החולים, אנשים לא מחוסנים? רוב החולים קשה הם אנשים יותר מבוגרים. זה נכון. מחוסנים או לא מחוסנים? חלק מחוסנים וחלק לא מחוסנים. ולגבי אנשים מבוגרים, יש באמת, כפי שאמרנו, מאז תחילת המגפה, כבר לפני שנה וחצי, זאת קבוצת סיכון יותר משמעותית. ולכן גם אנשים מבוגרים צריכים להיזהר במסכות, צריכים להיזהר בהתקהלויות, כי זאת הבריאות שלהם והבריאות של כולנו. ואני, אבל חבר'ה, זה שזה אנשים מבוגרים, זה לא אומר שזה פחות חמור בעיניי. ברור, אנחנו לא מזלזלים בגיל. חד משמעית. שאלה בריאותית אחרונה ואז פוליטיקה. הודעת אתמול, לא הודעת, אבל אנחנו מבינים שמשרד הבריאות מקדם ביטוחים למבקשי מקלט, ביטוחי בריאות להסדיר את העניין הזה. איילת שקד, שרת הפנים, מתנגדת. לאן זה הולך? תקדם את זה? הדבר הזה נמצא בסמכות משרד הבריאות. מדובר באנשים שחיים איתנו, בתוכנו, שנים רבות. תיכנס לכל... כן, הטענה אבל שזה יכול להשאיר אותם פה בארץ. אבל האנשים האלה ממילא הם כאן, ואתה לא יכול להרחיק אותם, כי הם במעמד של מבקשי מקלט. תיכנס לכל מטבח במסעדה, לכל מסדרון במלון שמנקים, לכל מדרכה, ואתה תראה שאנשים האלה עובדים כאן ונמצאים כאן, ויש להם גם משפחות. לילדים שלהם כבר יש סידור. אני רוצה להרחיב את זה גם למבוגרים. זה דבר שהוא גם אנושי. אז תקדם למרות ההתנגדות של שרת הפנים. הדבר הזה נמצא בסמכות משרד הבריאות, והוא עניין בריאותי. הנה, אנחנו מדברים על הדבקות. זה עניין של בריאות הציבור. יש לכולם אינטרס שכל מי שנמצא כאן יהיה בריא, ויחיה בכבוד. ואני חושב שמעבר לעניין האנושי הבסיסי, זה גם אינטרס כלכלי וחברתי. אוקיי, שאלה אחרונה, שר הבריאות. בן אנד ג'רי, זה הסיפור הזה שמטלטל אותנו כבר 24 שעות. הם לא רוצים למכור בהתנחלויות. מה עמדתך בסיפור הזה? תראה, אני נגד החרמות. לגבי ההתנחלויות, וזה לא בלי קשר לעניין של בן אנד ג'ריז, העמדות שלי ידועות. אני יור מרץ, אני חושב שצריך להגיע
למסע ומתן מדיני עם הפלסטינים. אני חושב שברגע שניכנס לתהליך מדיני מול הפלסטינים, כל הדברים האלה שצצים ועולים... אבל ישראל עכשיו יוצאת למאבק, אומר בנט, אומר לפיד, אנחנו הולכים להיאבק בהחלטה הזו של בנט שלי. אני מסתכל מעבר לעניין הזה. אני מסתכל... עכשיו זה עניין עקרוני, כולם מדברים עליו. העניין העקרוני מבחינתי זה קידום ההסדר מול הפלסטינים. הם השכנים שלנו, ואנחנו צריכים לחיות איתם בשלום. אבל גלון אומרת, אני חיה בשלום עם זה שבן אנג'ז לא מוכרים בהתנחלויות. וגם מכירים מה בעצמם מוצרים בהתנחלויות? אני אמרתי, אני נגד החרמות, אני לא חושב שזה צעד יעיל. אני חושב שמה שצריך זה לא רק תמיד להיות במגננה מול כל מיני גורמים כאלה שפועלים, אלא ישראל צריכה לקחת את היוזמה, להתחיל תהליך מדיני, ואז כל הדברים האלה שאתם שומעים, החרמות, גינויים, כל הדברים האלה ייעלמו אליהם, אגב, אתה בעצמך... כי אנחנו נוביל... אתם חתמתם על הסכם שאין פינוי ואין סיפוח. אגב, לא חתמנו על שום הסכם כזה. אתה הורוביץ, אתה בעצמך... לא חתמנו על שום הסכם כזה. אתה בעצמך, שאלה האחרונה, רוכש מוצרים שיוצרו בהתנחלויות? יושבת ראש מפלגתך לשעבר הודיע שהיא... כן, לפעמים יוצא לי גם לקנות מוצרים שמיוצרים בהתנחלויות, אני לא שאני... לא בודק. ממיוחד מסתכל וכולי. אני אבל אומר שהפתרון והדיון הוא לא צריך להיות ברמות האלה בכלל. הוא צריך להיות ברמה מדינית כדי לפתור את הבעיה מן היסוד. כי אם לא נעשה את זה, כל הזמן ניתקל בטענות האלה, בקמפיינים האלה, בניסיונות לאחרים. אנחנו צריכים לקחת את היוזמה ולהביא כאן תהליך מדיני, ואז כל הדברים האלה, אתם תראו, פשוט לא יהיו קיימים. הנה, עטילה זוכר ימים שישראל הובילה תהליכים מדיניים. אתה אומר, אני זקן מספיק לזכור את זה. לא, אבל היו תקופות אחרות לחלוטין. אני בהחלט זוכר. תודה רבה, שר הבריאות. תודה רבה לכם. הרעיון הארוך והמעמיק הזה, ואתה יודע מה? אני רואה פה שר הבריאות שגם נותן תשובות. רגוע ושלב. שגם נותן תשובות. שגם נותן תשובות, בהחלט. תודה רבה לכם וכל הכבוד.